זה היה חלום הבלהות של צה"ל. ב-1 באוגוסט, במהלך מבצע צוק איתן, הצליחה חוליית חמאס שיצאה מפיר של מנהרה לחטוף את סגן הדר גולדין. ברגע שהוכרז נוהל חניבעל, פעלו כוחות צה"ל לחתר את המקום ולנסות לאתר את הקצין לפני שיהיה מאוחר מדי. צה"ל הפגיז ארוכות את רפיח. הפלסטינים טענו ש100 אזרחים נהרגו ועשרות בתים נהרסו עד היסוד. לוחמי צה"ל חיפשו אחר הדר ברחבי גזרת עזה. זו הייתה משימה לא פשוטה, ובסופה הצליחו סגן איתן ולוחמים נוספים לאתר את המנהרה שאליה נחטף גולדין. בלי היסוס הם נכנסים דרך הפיר ומאתרים חלק מהציוד של הקצין החטוף. הציוד שהתגלה במנהרה עזר לכוחות לקבוע את מותו. שר הביטחון משה בוגי יעלון, קרוב משפחה של הדר גולדין, הגיע לבית המשפחה בכפר סבא והודיע, מתחקיר התקרית עולה, כי הדר נהרג בקרב באזור רפיח. בתום ישיבת השבעה פעלה המשפחה רבות להשבת גופתו מידי חמאס, אם ברעיונות תקשורת ואם בפנייה לאנשי ציבור. אך לא הועיל לדבריהם, הממשלה ששלחה את הדר ואורון שאול להילחם בעזה, אחראית לדאוג להחזרתם מעזה, ואם הממשלה לא לוקחת אחריות על חייליה, אין לה סמכות לשלוח אותם לשדה הקרב. במלאת שנתיים לנפילתו, ערכו בני המשפחה אזכרה בבית העלמין בכפר סבא, בערב שלפני האזכרה. הביעו בני המשפחה את אכזבתם מכך ששום שר בממשלה לא התכוון להגיע לטקס, אולם היום לאחר ההודעה הנרגשת 4 שרים השתתפו בטקס האזכרה ודיברו על המחויבות להחזיר את הדר ואת אורון שאול. המחויבות שלנו כלפי הדר לא תמה, ונותרה לנו משימה אחת חשובה מכל, השבתו הביתה, יחד עם אורון שאול. משפחת גולדין מבהירה שהיא אינה חפצה בשחרור מחבלים המוני, אלא בשינוי הגישה. מכניעה לדרישות הטרור, להצבת דרישות כלפי החמאס והפעלת סנקציות פוליטיות כלפיו. לא ייתכן שמדינת ישראל תספק לרצועת עזה חשמל, מים, חומרי בנייה ומשאבים נוספים, ושחייליה יהיו בידי החמאס. מה שצריך לקרות זה שצריך להפעיל את כל מנופי הלחץ על חמאס. חמאס זה ארגון טרור שקובע את הכללים למדינה ולמעצמה אזורית למדינת ישראל. מה שאנחנו אומרים שצריך להתבצע, זה צריך להפעיל את כל מנגנוני הלחצים על חמאס, לא כדי להביא למצב שבו החזקת לוחמי צה"ל שהתגייסו לצבא ההגנה לישראל, זה הופך אצלם מנכס לנטל. זה מה שצריך לקרות. מה בתור אזרח אפשר לעשות? אזרחים יכולים קודם כל לדבר, לכתוב על זה, ללכת לקבוצות החברתיות שהם שותפים בהם, משפחות, יישובים ובתי ספר. אפשר לחתום על העצומה, הכתובת נמצאת כאן למטה. ונסיים בדברי צור בהזכרת השנתיים. לא באתם לפה כדי להשתתף בכאבם של המשפחות, אלא כדי לעשות. כל יום שעובר שאין בו התקדמות משמעותית, הוא יום בו לא קיימנו כולנו את חובנו לאזרחים.